מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אנחנו התחלנו את האדר כבר אתמול בלילה, ברוך השם זכינו. נכנס אדר, מתחילים להרבות בשמחה, והלכנו משמחה לשמחה, הולכים מחיל אל חיל, ברוך השם. גם טוב להודות להשם, זה סעודה תודיה להשם. וסניר רצה להודות להשם על ידי שפה יברכו להשם בכל מיני ברכות, ברכה ראשונה וברכה אחרונה, כמו שקראנו בפרשה הקודמת, שכתוב קרוב אחד מקצה מזה וקרוב אחד מקצה מזה. אז מספרים שפעם האדמור מצאנז הלך לבקר את האדמור מגור. אז האדמור מצאנז, אז האדמור מגור מזג לו כוס יין. אדמורים כשמגיעים רבי מגיע אחד לשני, אז הוא מזג לו, מכבד אותו, ברכה, מזג לו גביע יין. אז כשהוא מזג לו, אז כנראה הוא ראה, האדמור מצאנז ראה שהכוס אין בה כשיעור. אז הוא אמר לרבי מגור, אם כבודו יוכל, אז ישים לי כשיעור, ושאני אוכל לברך גם ברכה ראשונה וגם ברכה אחרונה. אז אמר לו שכתוב בפסוק, שכשהיו, עשו את הקרובים, אז כתוב, קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה. קרוב, זה אותיות ברוך. אז צריך שיהיה ברוך ברכה ראשונה, וברכה גם מהצד השני, ברכה ראשונה וברכה אחרונה. אז כשאדם מברך להשם, טוב לברך ולהודות להשם. כתוב בספר הרוקח, יש שני פסוקים. כתוב פעם, בשרו מיום ליום ישועתו, ויש פעם שכתוב, בשרו מיום אל יום ישועתו. אומר הרוקח, הרוקח היה אחד מהראשונים. אז הוא אומר, יש מצב שאדם צריך להודות להשם כל יום. כל יום אדם צריך להודות להשם על כל הניסים והנפלאות. וכמו שדיברנו הרבה ומדברים ונדבר בעזרת השם בלי נדר, לא צריך שיחב לבן אדם הראש בשביל להודות להשם כשהראש לא כואב. גם כשהראש לא כואב, תודה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ברוך השם, קמתי בריא, אני יכול להזיז ידיים, יכול להזיז רגליים, יכול, ברוך השם, הכל בסדר. היה איזה אדם אחד, השם ישמור, הלך לישון, קם בבוקר, עבר איזה אירוע מוחי, השם ישמור, אחרי כמה חודשים שהוא התעורר, אז פתאום הוא הכיר את אשתו. בהתחלה הוא בכלל לא זיהה, היה בלי הכרה, היו לידו, לא מגיב. אחרי תקופה מסוימת, פתאום הוא מתחיל להכיר, הוא רק הכיר, הוא עדיין משותק, הוא לא עוזר. כבר כולם שמחים, שמע, הוא מתחיל להכיר, הוא מתחיל לזהות. אחרי תקופה מסוימת, הוא כבר היה אוכל, הוא היה אוכל לבן ביד בלי שישפך לו. אז כולם כבר ממש שמחים, ברוך השם, הוא יכול לאכול לבן ביד. תראו מה זה, שכשבן אדם אין לו, אז פתאום הוא יודע להעריך כמה פעולה כזאת היא פשוטה שלנו, שבן אדם לוקח ככה, וכפית לוקח גביע, אוכל לבן, כמה הוא צריך להודות, תראה מה זה. זה כשבן אדם... זה כשבן אדם אין לו. אבל כשבן אדם מודה לקדוש ברוך הוא על הכל, זה בשרו מיום ליום ישועתו. כל יום תן לקדוש ברוך הוא מעין ברכותיו. אם אדם מסתכל, יש לנו כל כך הרבה דברים שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, רק צריך, והיה פי ראשו בתוכו. שגם כשמוציאים את המילה, אז שיהיה גם הראש. נכון שהם מוציאים אותה מהפה, אבל שגם הראש יהיה בתוך המילה, והיה פי ראשו בתוכו. הפה והראש יהיו ביחד, ואז תראה כמה דברים טובים אתה מודה לקדוש ברוך הוא, כמה אתה מברך שהקדוש ברוך הוא זקף כפופים. הבן אדם היה יושד ככה כפוף, פתאום הקדוש ברוך הוא זקף לך את הקומה. השם ישמור, אז זה בשרו מיום ליום ישועתו. זה כל יום אדם צריך להודות ולברך ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה על הכל, על מה שהוא נתן לו וגם על מה שהוא לא נתן לו. אז זה בטוח שזה המצב שלך תחילה. ככה צריך להיות לאדם, שלא יהיה לו, כי ככה השם החליט. ויש פעמים שאדם מחכה לאיזה ישועה, והוא מתפלל ומתפלל ומתפלל, ואומר, משה רבנו היה קטן לידי, משה התפלל 515, אני כבר אוחז ב-1030, כפול ממנו, ולא נעניתי. יש פעמים שכשבן אדם נכנס לבית של השני, ממש רעב, רוצה לאכול, החבר שלו אומר לו, כבר, אני מכין לך עכשיו, מכין לך עכשיו אוכל, מכין לך סעודה, נו, תביא, אני רעב, חכה רגע. תביא, אני רוצה עכשיו. לא תביא, הוא יביא לו איזה בשר ככה כמאכל בן דרוסאי, משהו ככה לא מושל, תאכל ותתנפח ויחב לך הבטן. נו מה, זה מה שרצית? אתה רוצה? תחכה בסבלנות. אני מכין לך עכשיו תבשיל, טעים, אתה תאכל, תסבע ותותיר, ותראה כמה זה היה טוב ההמתנה הזאת. ככה גם הקדוש ברוך הוא,
כשהוא לפעמים מחכה עם הישועה, הוא לא שולח לבן אדם ישועה, כשבן אדם רוצה, יאללה, זה כמו תפילומט. אני מכניס עכשיו תפילה, רוצה שתצא ישועה. מי אמר לך שהישועה עכשיו זה טוב לך? אולי תחכה קצת ותראה שהישועה, כשהיא תבוא, אז תראה שאין זמן יותר מתאים מהזמן הזה שהיא באה. אז זה, כשנכנס, זה הדבר הראשון, בסירו מיום ליום ישועתו. והדבר השני הוא אומר, בסירו מיום אל יום ישועתו. יש יום אחד, שיום מסוים שהקדוש ברוך הוא עשה ישועה לבן אדם. כמו לנו, אנחנו, הקדוש ברוך הוא עשה לנו ישועה בפורים. אז חכמים קבעו לדורות את היום הזה, שזה יום לדורות שצריך להודות לקדוש ברוך הוא. זה בסירו מיום אל יום. כל שנה כשאתה מגיע לאותו יום בשנה, אז באותו יום תודה לקדוש ברוך הוא, תהלל ותשבח על כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה. כי יש יום, כך הוא אומר, באותו יום שהקדוש ברוך הוא שלח כבר פעם אחת איזה ישועה, אז בקלות, בנקל, הקדוש ברוך הוא קל לו כבר לשחרר ישועות באותו יום. אז אנחנו מתקרבים ליום גדול, שבועיים לפני יום הפורים, יום גדול, יום שהקדוש ברוך הוא הפך ועשה ממש את מה, איך אומרים, ונהפוך הוא. מי שמסתכל ומי שמתבונן במגילה, אז כל מה שאתה רואה, כל מה שחשבת למצב מסוים, קרה בדיוק ההפך. המן רצה לקלוט את ושתי בשביל שהבת שלו תהיה המלכה, זה מה שדבר, נכנסה אסתר. המן רצה להכין העץ למרדכי, תלו אותו. מה שהוא עשה, בדיוק הפוך. זה מראה לנו שמה שאתה חושב, מה שמתאים לך זה בדיוק הפוך. אנחנו לא מבינים, אנחנו לא יודעים, אבל הקדוש ברוך הוא שהוא קורא, הוא צופה, הוא מביט מסוף הדור, קורא ומביט הדורות, אז הוא יודע שזה מה שמתאים לנו. אז זה דבר אחד. ודבר שני אומרים, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אדר, הגמרא אומרת במסכת בצהל, למדנו את זה. מי שרוצה שיתקיימו נכסיו, איתע בהם אדר. מה העניין באדר? רש"י מביא כמה פירושים. הערוך כותב, אדר זה מלשון אדיר במרום השם. אם האדם נוטע את האמונה בקרבו שאדיר במרום השם ושהקדוש ברוך הוא כל יכול, ואם הקדוש ברוך הוא רוצה, אז הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח לבן אדם ישועה כרגע, ממש כרף עין, ולא ייפלא ממנו שום דבר, אז אדם כזה שרוצה שיתקיימו הנכסיו, אז ייטע בהם אדר. אז הוא יכניס עמוק עמוק בלב שלו אדיר במרום השם, אדיר במרום השם. ואדם שבאמת ככה חי את האמונה הזאת, אז היה יעקב למישור והרכסים לבקעה. אז באמת כל הניסיונות של החיים מתגמדים, כי הוא יודע, זה מה שהשם רוצה. אז השם רצה ככה, והשם רצה ככה, וזה רצון השם. אז הוא יודע להשלים עם כל מצב לפי רצון השם, וזה הרבה מחזק, הרבה מעודד, אם האדם באמת נוטע את האמונה הזאת בקרבו. בפרשה שלנו, אלה פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה. אלה פקודי המשכן, אלה פקודי המשכן. רש"י אומר, פקודי המשכן, שני פעמים, כתוב פעמיים משכן, שנתמשכן בשני החורבנים על עוונותיהם של ישראל. משכן העדות, עדות לישראל, שוויתר להם הקדוש ברוך הוא על מעשה העגל, שהרי השרה שכינתו ביניהם. פירוש אחד אומרים, אלה פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה. כתוב שהסיבה שהקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש, הוא יכל לקחת את בית המקדש, זה בגלל שבית המקדש נבנה על ידינו. בית המקדש נבנה על ידי שלמה, על ידי עזרא הסופר. אבל אם בית המקדש, משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל והיה בונה את בית המקדש, אז בית המקדש לא היה חרב. כך כותב המגלה עמוקות. ככה מובא הרבה, בהרבה ספרים זה כתוב, מגלה עמוקות כותב את זה. אם משה רבנו היה נכנס והיה בונה, בית המקדש לא היה נחרב. למה משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל? בגלל שמשה היכה את הסלע. במקום לדבר, אז הוא היכה בסלע, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה. אבל זאת אומרת, הוא היכה את הסלע, נכון זאת. זה בפרשת בשלח, כי שם היה הציווי להכות. אבל בפרשת חוקת, היה הציווי לדבר אל הסלע. אז כיוון שמשה היכה ולא דיבר, אז היה כאן חיסרון בקידוש שם שמיים, אז לכן הם לא הביאו את עם ישראל, לכן לא הביאו. ממילא הם לא בנו את בית המקדש, ממילא נחרב בית המקדש.
זה אומר, זה רומז הפסוק. אלה פקודי המשכן, פקודי זה מלשון נפקד. נפקד מקומו, נחסר מקומו. אלה פקודי המשכן, משכן. פעמיים המשכן הזה נלקח לנו, בית המקדש הראשון, בית המקדש השני. אתה יודע למה אשר פוקד, אתה יודע למה הוא נחסר. בגלל על פי משה, היה לנו בעיות פה עם הפה של משה. משה רבנו היה צריך לדבר, ובמקום לדבר הוא עיקה. אז משה לא נכנס לארץ ישראל, הוא לא בנה, אז בית המקדש נחרב. אבל אם הוא היה מדבר, אז ממילא לא היה נחרב בית המקדש. בית המקדש היה נשאר שלם. אבל פירוש נוסף, כאן עוד לא בנינו את בית המקדש. כאן אנחנו סך הכל אוחזים במניין של, של הדברים, של השקלים, של הזהב. עוד לא הקימו אפילו את המשכן, וכבר הקדוש ברוך הוא אומר, רומז לו למשה, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. אלה פקודי, כבר הקדוש ברוך הוא אומר, רומז לו למשה את ששמע החביבי. זה הולך להתמשכן. תגיד לי, זה העדות שהקדוש ברוך הוא ויתר להם לעם ישראל? זה העדות שהקדוש ברוך הוא מוותר לעם ישראל? איפה העדות פה? רק שנייה, באותו מצב אנחנו אוחזים עכשיו במספר של הזהב שהם הולכים לקבל על המשכן. עוד לא בנו את המשכן, וכבר הקדוש ברוך הוא אומר לו למשה, תשמע, אלה פקודי המשכן, משכן העדות, הולך להתמשכן להם פה. חכה, תן להם, מה אתה מערב? אז הזוהר הקדוש שואל, מה אתה מערב עידן של חדוותה בזמן של עצבות, בזמן של כעס שיש חרון אף? תן להם קודם כל לדעת, אלה פקודי המשכן, תן להם כל הזמן לשמוח. אחרי שהם ישמחו במשכן, אחר כך תן להם עוד זמן שיגיע הזמן שצריכים לקבל על הראש. אז תן להם את הצ'פקות על הראש שלהם, אבל חכה רגע. אומר דבר גדול יש פה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אלה פקודי המשכן. זאת אומרת, לך תדע, זה אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ויבוא זמן שעם ישראל יצטרכו לקבל על הראש, ואני אצטרך לקחת להם את פקודי המשכן, אני יפקוד להם, יפקד מקום המשכן. אבל אל תתייאשו, יש לכם משכן העדות. יש לכם עדות השם נאמנה מחכימת פתי. יש משכן שהוא על ידי המשכן, יריעות העיזים וכל הארון ושני לוחות הברית שהיו שם, אבל יש עוד משכן, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ארבע עמוד של הלכה. אם האדם יושב ומתחבר ללימוד תורה, אז זה כמו משכן העדות. זאת התורה, לא עולה, לא מנחה, לא חטאת ולא אשם. אם אדם יושב וקורא בפרשת עולה, אז לא צריך להקריב עולה. זה אמר לו הקדוש ברוך הוא, באותו זמן שאני מצווה אותך על המשכן, שלא תחשוב שמשכן העדות, שלא תחשוב שהתורה זה מצב של בדיעבד. טוב, אז אין בית המקדש, אז יש תורה. לא, באותו זמן שאני מצווה אותך על המשכן, אני מצווה אותך גם על התורה. ותדע לך שהערך של התורה יקרה מפנינים. יותר יקר מאשר כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. גם אם אתה לא כהן, וגם אם כהן אתה לא כהן גדול, ואתה יודע, אני לא יכול להתחרות עם אהרון הכהן. אבל יש לך משהו, אתה יכול לשבת ולעסוק בתורה. קודש בריך הוא והורייתו וישראל חדו. וזה החיבור שיש לנו עם ישראל, זה החיבור שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא. זה השיעור שיש לנו, זה רק על ידי התורה. כתוב, אמנם, אלה פקודי המשכן, אמנם, כש... אדם יכול לעשות הרבה דברים, אבל תדע לך, אם אתה עושה את זה על ידי... אם אתה עושה את זה על ידי תורה, אז יש מצב, יש סיכוי שאתה עושה את זה טוב. אבל אם אתה עושה את זה בלי תורה, אז יכול להיות שאתה עושה את זה, לא בטוח שאתה עושה את זה טוב. כתוב שיעקב אבינו אמר, כשהוא ברך את מנשה ואפרים, אז הוא אמר, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק. למה יעקב הקדים את שמי, ויקרא בהם שמי, אחר כך אמר, ושם אבותיי אברהם ויצחק, זה דרך ארץ? תן כבוד לאבא שלך, תן כבוד לסבא שלך, אברהם, יצחק, אחר כך תגיד, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, תגיד, ויקרא בהם שם אבותיי, אברהם ויצחק, וגם שמי. אלא, יעקב היה מסמל את מידת התורה, יעקב זה מידת התורה, אברהם זה מידת החסד, יצחק, זה גבורה, זה עירת שמיים. יעקב הנה אומר, תדע לך, אברהם ויצחק, אברהם שהוא איש החסד, יצחק שהוא הגבורה, זה הדין, זה היראה, הם יכלו להתמודד, הם ידעו איך לעשות את המידות שלהם. אם אדם רוצה עכשיו ללכת במידות, להגיד, טוב, אני מהיום איש חסד, 20 בייפרים פה, ויודע מה, עוד 5 פלאפונים פה, תדע לך, חסד בלי תורה, זה לא יעזור. אתה תגיד, טוב, אני עכשיו ירא שמיים. ירא שמיים בלי תורה, זה כלום. אומר להם יעקב, אבינו, קודם כל, ויקרא בהם שמי, קודם כל תורה.
ויקרא בהם שמי. יהיה לכם תורה. עכשיו אתה יכול לעשות גם חסד, עכשיו אתה יכול לעשות גם גבורה, יראת שמיים, אבל תדע לך, העמוד של התורה זה העמוד, זה היתיקות. זה, בלי זה, זה, זה שום דבר, זה הכל בטל. הבן איש חי אומר על הפסוק, אף תיקון תבל בל תימות. אומר הבן איש חי, אף זה חרון אף. אם אנחנו מסתכלים, לוקחים את האף ומכניסים בפנים למד, שזה רומז ללימוד התורה, אז על ידי זה אלמלא בריתי, אז חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם אני אשים בתוך האף, אשים את הלמד, וזה הלימוד תורה, אז העולם יכול להתקיים. אז הוא אומר, אף תיקון, תיקון מלשן תיכון, אני אשים בתוך האף, אני אשים בתוך שמה, אני אשים למד, אז תבל בל תימות, אז העולם לא יתמוטט. אבל כשאין לימוד תורה, אז העולם יכול להתמוטט. אז זה האלה פקודי המשכן, משכן העדות. נכון אלה פקודי המשכן, נכון יש משכן, אבל יש עוד משכן. יש משכן אוהב השם שערי ציון, שערים המצוינים בהלכה. הקדוש ברוך הוא אוהב את השיעורי תורה, הקדוש ברוך הוא אוהב דלת עמוד של הלכה. יש לנו יותר גדול מזה, שכל מקום שיש עשרה שיושבים שכינה שרויה ביניהם. יש משהו גדול מזה, זה הרי מרעיד את הלבבות. בשביל השראת שכינה היה, כי לשכנות תדרשו ובאת שמה. צריך ללכת שמה לקבל השראת שכינה. ויושבים כאן עשרה, יושבים עוסקים בתורה. הקדוש ברוך הוא שורש, שכינה שורה ביניהם. יש שעת רצון, מחפשים סגולות. אם אדם היה בא לארון הכהן לפני שהוא נכנס לקודש הקודשי, אומר לו אהרון, שמע, יש לי פה איזה שם של מישהו דחוף, אני צריך, תזכיר אותו שמה. ישועה בקרוב. ויבוא לך, שמע, יגיד לך מישהו, אני יכול להעביר את השם לארון הכהן. תגיד לו, לא, אני לא צריך. מה קרה? אני עוד מעט הולך פה לשיעור תורה. שכינה שמה, אני יכול להסגיר שמה את השם, לברכה, לישועה. תגיד לו, זה עדיף, יקראי מפנינים. יקראי מפנינים מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. זה אלה פקודי המשכן. לדעת, יש משכן העדות. נכון, אין לנו משכן, התמשכן בעוונותינו, ייבנה בקרוב בעזרת השם. אבל בינתיים יש לנו משכן העדות. בינתיים יש לנו עדות שהקדוש ברוך הוא ויתר לנו על החטאים, ויתר על מעשה העגל. אבל הוא רוצה את משכן העדות. הוא רוצה עדות השם נאמנה מחכימת פתי. שרנו שזכינו. ברוך אלוהינו, אנחנו אומרים שבראנו לכבודו ונתן לנו תורת אמת. איך לחיות את זה? יצר הרע יש לו הרבה הרבה תירוצים. מכאן ועד קוסטריקה זו עוד דרך קצרה לעומת התירוצים שיש לו. יש לו כל כך הרבה תירוצים. למה בדיוק היום לא? ולמה אתה לא יכול? ולמה בדיוק במצב הזה לא? ויש לו רק שבן אדם לא יושב וילמד. רק בשביל שהוא יבטל עוד שיעור ועוד שיעור ועוד. ובן אדם צריך להילחם איתו עם גרזנים. עם גרזנים צריך להילחם איתו. וככה זה, והשראה זוכה. מסתכלים אחרי זה, רואים סתם סיר נפוח, אני רואה. סתם דמיונות, סתם בלבולים. אמרתי לכם פעם, לפעמים, אני יוצא מהבית, משאיר את הטלפון בבית, הולך ללמוד, ואני ככה חושב, טוב, סיימתי את הסדר לימוד, אני חושב, יש בטח איזה 99 שיחות שלא נענו. מגיע לבית, פותח את הטלפון, שום, שום דבר, שום שיחה. סתם דמיונות. סתם. אנשים יודעים שאתה לא, שאתה לא... לא, אני יודע, רק אלה ש... אני מחצה לה, אבל לא מתחילים. סיר נפוח, אני רואה. תנסה גם אותה, תנסה. אני. תלך. יש עסקים, אי אפשר. אני מסיים, מפני כבוד העובדים. יש בסוף הפרשה. כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. וזה הפסוק האחרון של הפרשה. כי ענן השם על המשכן יומם. ואש תהיה לילה בו. צריך לדעת שהאדם בימי החיים שלו, אז לפעמים הוא נמצא במצב של יומם. לפעמים הוא במצב של יום. ברוך השם, הכל בהיר. איך בפרנסה? ברוך השם, זורם. שלום בית, הכל טוב. הילדים, מצוין. הכל טוב. ויש פעמים שיש לילה, יש מצב של לילה. אבל אדם צריך לדעת, ואש תהיה לילה בו. לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. גם במצב של הלילה, גם במצב שאדם נראה שעכשיו זהו במצב של ערפל ולילה, והוא הולך פה ונתקע, והוא הולך פה ונתקע, ומה שהוא עושה הולך בדיוק הפוך ממה שהוא רוצה. אש תהיה לילה, תדע לך, יש את עמוד האש שהיה הולך לפני עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מזמן לכל אחד מה שהוא צריך, והקדוש ברוך הוא רוצה שכל אחד יתפלל אליו, הקדוש, שכל אחד ישמור על קשר איתו, ויראה כמה הוא באמת צריך את השם. ולפעמים, מה שהאדם חושב שזה לא טוב, בדיוק זה מה שטוב, וזה מה שצריך להיות לו. קראתי, לפני חודש, עם ישראל הזדעזע מהתאונה הקשה שהייתה בכביש ירושלים תל אביב. שישה, השם ישמור, שישה נהרגו, ועוד כמה פצועים, לא יודע. אבל עם ישראל הזדעזע. סיפרה איזו אישה אחת, אישה מבוגרת, שהיא הייתה בדרך מירושלים, הייתה באזור של בר אילן, שמואל הנביא, והיא הייתה צריכה ללכת לקנות, הייתה צריכה ללכת לנסוע לבני ברק, בשביל איזו שמחה משפחתית.
היא רגילה כל פעם לפני שהיא עולה לאוטובוס, שמה, הולכת לדוכן של קופת העיר בירושלים, תורמת, ואז היא מרגישה, קימה לך וצרה לך, יש לה שמירה, היא יכולה לנסוע. היא מספרת שבאותו ערב היא מסתכלת על השעון ורואה שמאוד לחוץ לה, היא לא יכולה לרוץ, וזה רחוק הקופה מהתחנה, אז היא מסתפקת ללכת, לא ללכת, אם אני אלך אז אני עלולה לפספס בדיוק את האוטובוס, וזה כזה משהו שמה שאתה מפחד, בדיוק זה מה שיקרה לך, אשר יגורתי בא לי. היא מסתפקת ללכת, לא ללכת, אז היא הולכת לכיוון התחנה, לא, אני לא הולכת בלי לתרום, חוזרת בחזרה, אבל אני לא אספיק, טוב, החליטה שהיא הולכת. הולכת לתרום, הלכה לתרום, ובדרך היא כבר רואה את האוטובוס בה, והיא הייתה בטוחה שהיא הולכת להספיק אותו, אבל היא לא הספיקה, לא היה אנשים בתחנה, האוטובוס נסע. אז היא אמרה, טוב, עכשיו בין כך הפסדתי את האוטובוס, אבל היא מסתפקת שוב פעם, יכול להיות שמיד, יש פעמים שהם שולחים שני אוטובוסים בבת אחת. אז אולי את האוטובוס השני עכשיו אני אספיק, אז היא שוב פעם ככה מסתפקת, אמרה, טוב, אני החלטתי שאני הולכת לתרום, וזהו. והיא הלכה לתרום, ושוב פעם, כשהיא סיימה והיא בדרך לתחנה, אז היא רואה את האוטובוס, היא באה להתקדם, ראתה שני בחורים, ככה כלילים, קפצו לתוך האוטובוס, האוטובוס סגר את הדלת וברח לה, והיא אומרת, ריבונו של העולם, למה עשית לי? זה תורה וזה שכרה, זה הצדקה, כאילו, היא לא אמרה את זה, אבל כאילו, אין לה איזו הרגשה כזאת בלב. אז מה היה קורה אם כשהייתי מגיעה לבני ברק, אז הייתי מוציאה את כמה שקלים, ושמה את זה בקופת העיר שמה. הבעיה היא שהאוטובוס לא הגיע בכלל לבני ברק. הקדוש ברוך הוא נתן לה שהיא תלך לאט, והקדוש ברוך הוא שמר עליה, ומה שאתה חושב שאתה מפספס את האוטובוס, הקדוש ברוך הוא שומר עליך. אש תהיה לילה בו, מה שאתה חושב לילה זה מצב של אש, זה מצב שהקדוש ברוך הוא הלך לפניך, הקדוש ברוך הוא שמר אותך. זה מה שאמרנו בהתחלה, משנכנס אדר, אדם צריך לטוע את האדיר במרום השם, לטוע את האמונה בקרבו, ואז נזכה בעזרת השם. נזכה בעזרת השם לאש תהיה לילה בו, במצב הזה של החושך יחסי ארץ, מצב שעם ישראל צריך הרבה ישועה, אבל לדעת, הנה עכשיו גבר ישראל, זה הזמן שעם ישראל יגבר על שונאיהם, נזכה בעזרת השם לישועה בקרוב, נזכה בעזרת השם לבניין, אנחנו קוראים עכשיו על המשכן, על הקורבנות, נזכה שבאמת ייבנה בית המקדש, נזכה לראות את הכהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, ישראל במעמדם, בקרוב בעזרת השם, נזכה בעזרת השם להקריב קורבן תודה בבית המקדש, שם צריך להקריב עם 40 חלות, 40 לחמים, צריך להביא, להזמין כבר אנש מראש, שיהיה מי שיוכל את הלחמים, אי אפשר להביא ככה. להכין או לאכול? לאכול, לאכול. נקרא לך, בעזרת השם, נזכה בעזרת השם, נזכה בעל השמחה, שניר בן קלארק, נזכה בעזרת השם. להרבה נחת, כל יוצא חלציו, נזכה לגדל את בנותיו, נזכה לגדל את בנותיו, למעשים טובים, נזכה בעזרת השם לעוד בנים ובנות צדיקים לעבודתו יתברך, פעם הבאה בעזרת השם ברית יצחק, כאן בעזרת השם, וגם הסבא היקר נזכה בעזרת השם, כל יוצא חלציו, יישר כוח מדניאל, ולגילי שתרחו הרבה בסעודה. תרחו בסעודה, הקדוש ברוך הוא מלא משאלות ליבם לטובה ולברכה. חודש טוב ומבורך לכל ישראל. מה אנחנו? אלה שבאים לשיעור כמו דבר. ברוך הבא, ברוך אתה בבואך. מה עם לשיעור? משתדלים, לא. תחשוב.